נתניה, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור ככה בעזרת השם רגע אחרי חג הפורים, שיעור בעצם שהוא הכנה, ככה מלמד אותנו ההלכה שדורשים ולומדים ושונים 30 יום לפני הפסח, וזה בעצם יום הפורים עד יום חג הפסח, זה ה-30 יום שעם ישראל מתחיל ללמוד על הלכות ומתחיל ללמוד על כל ההנהגות ועל כל המוסר שיש לחג הפסח. אבל היום במוסר, שאולי השיעור הזה ככה יהיה קצר וקולע, שיעור שהוא בעצם לא רק הכנה לפסח, אלא מהות חג הפסח. מה זה חג הפסח? חג הפסח זה חג האמונה. רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן כותב שכל חג הפסח, מה שמקשר ומה שמאחד ומה שמהות חג הפסח זה אמונה. זה לא משנה מה עברת בחיים, מה אתה עובר בחיים, מה אתה תעבור בחיים. פסח מלמד אותך שגם זה יעבור. הכל עובר. וכל מה שעובר וקורה, ללמוד, לדעת, זה לטובה. אז בעזרת השם, ככה היום נביא קצת מהשיעור שהכנתי על פסח, והכנתי כמה נושאים. היום אני אשלב טיפה בין המסירות נפש לאמונה, לביטחון, להכל לטובה, בשיעור אחד מיוחד שכולו כולו כולו קשור לחג, חג הגאולה של עם ישראל. אנחנו גם תמיד יודעים שפסח הוא תחילת איזשהו גאולה, אבל הוא גם תחילה של מיד אחרי ספירת העומר, ימים שעם ישראל סופר את הימים עד חג השבועות, וזה ימים שבהם אנחנו שומרים על עצמנו, מתקדשים יותר, סופרים, מתארים את עצמנו, וזה גם ימים שבין לבין באותם ימים יש לנו את הימים הקשים של מדינת ישראל, עם ישראל בכלל, וזה יום הזיכרון, יום השואה והגבורה, זכר לכל מה שאנחנו, ימים קשים מאוד שעוברים על העם שלנו. אז אני גם בשיעור הזה קצת רוצה לקשר גם בין הימים האלה, כבר להכין את עצמנו למסירות נפש בימים ההם, הלוואי שעלינו יהיו גם בזמן הזה. אני לא יודע מי יודע פה, אבל בשואה, שתדעו לכם, להישאר מאמין בשואה זה היה נס גלוי. אחרי השואה, מי שעבר את השואה, להישאר מאמין ודבק בקדוש ברוך הוא, אם זה קרה שהוא המשיך להאמין והמשיך להיות דבק, זה היה נס גלוי. בשואה היו מראות שאני לא רוצה לדמיין לכם איזה מראות זוועה היו שם. מי שקצת קרא ספרים, מי שקצת למד על התקופה הזאת של מלחמת עולם השנייה של גרמניה הנאצית, יודע שזה היה מראות שאי אפשר לשכוח אותם. והיה יהודי אחד שלא ויתר על הקדוש ברוך הוא. היה יהודי אחד שהיה דבק בקדוש ברוך הוא. ויום אחד הוא יושב עם אבא, עם סבא שלו, הנכד שלו יושב עם הסבא הזה, והנכד אומר לו, אותו יהודי שהיה דבק בקדוש ברוך הוא אחרי השעה, ואומר לו, סבא! אומר לו, מה? אומר לו, תגיד לי, הרבה יהודי אשכנז שיצאו מהשואה, באו לפה לארץ, עלו לאמריקה, ויצאו כופרים, כפרו בכל התורה, מחקו את השם. אין שם השם בפיהם, אין דבר כזה אצלהם אלוקים. הם לא יודעים שבתוך ההסתרה, אפילו שם נמצא הקדוש ברוך הוא. מחקו אותו. הזוועות שהם ראו, גרמו לו, לכל יהודי כמעט, לא להאמין יותר. איך אתה נשארת כזה דבוק? אמר לו, תראה צדיק שלי נכד. אומר לו, מי שראה פעם אחת צדיקי אמת בחיים, אפילו פעם אחת יצא לך להיות אצל צדיק אמת. צדיק אמיתי, צדיק באמת, שבאמת באמת באמת עובד השם. פעם אחת, אומר הרב הקדוש מבריסק, אומר הסבא מקלם, אומר דו לכם, אם פעם אחת יצא לכם להיות אצל צדיק אמת, הפעם אחת הזאת תשפיע עליכם כל החיים. הברכה שתקבלו, המראה שראיתם, התחושה שהרגשתם, ישפיע עליכם לשארית כל החיים. אמר לו, כן, סבא, מה זה קשור לשאלה שאלתי, איך עברת את השואה? אמר לו, תראה, פעם בליל הסדר, הייתי אצל צדיק קודש קודשים, שרף השם, הרב יששכר דוב מבלז.
זה היה קודש קודשים. אמר לו, נו, סבא, והיית שם בליל הסדר? אמר לו, הייתי צדיק שלי. אומר, נו, ואיך זה קשור לשאלה שאלתי? אומר לו, תראה, שהייתי שם בליל הסדר, אז הרב הצדיק, הרב מבלז, הרב דוב, ישב לידו הבן שלו, שהוא בכלל השתבח שמו לעד, הוא בכלל שרף השם. אמר לו, מי זה היה? אומר לו, רבי אהרון הבן שלו, שהוא בכלל קודש קודשים, רבי אהרון מבלז. אמר לו, נו, סבא, מה זה קשור לשאלה ששאלתי? אומר לו, זהו, שהגיע הרגע שצריך לפנות את הקערה מהשולחן, הרי למה מפנים בפסח את הקערה מהשולחן? כדי שהילדים ישאלו, מה נשתנה הלילה הזה? הרי אנחנו לא מפנים קערה מהשולחן, למה מפנים עכשיו צלחות מהשולחן? כדי שילד ישאל, אבא, מה קרה? מה השתנה עכשיו? למה מפנים? עד שילד לא שואל מה נשתנה, צריך לעשות הכל שהוא ישאל. ברגע שהוא שואל, אפשר להשתבח שמו להחזיר להמשיך, כן? ללמד את זה אולי בהמשך החודש, לקראת פסח. אומר, נו, סבא, ואיך זה קשור למה שאלתי? אומר לו, זהו, שהרב הקדוש, הרב דובי שחר מבל, זה הזיז את הקערה, סילק אותה מהשולחן, אז עדיין הבן שלו, רבי אהרון, שהיה קטן, היה עוד קטן, היה הרלה, היה אהרון, הוא לא שאל. אומר, נו, הוא לא שאל, ומה אז? ואם הוא לא שאל, מה נשתנה? אי אפשר להמשיך? אז מה עשה? אז הוא אומר, אז הרב האבא אמר, טוב, תזיזו גם את הצלחות מהשולחן. כל הצלחות הזו מהשולחן. אמרו לו, מה? אומר, הילד עדיין לא שאל, עדיין לא שאל מה נשתנה. טוב, הזיזו את הצלחות מהשולחן. אמר האבא, אני לא רואה שהוא שואל הילד. אז מה עושים? אמר, תזיזו גם את הסכום ואת כל הדברים שיש בשולחן, תזיזו את השולחן. הזיזו הכל, רבי אהרון מסתכל ויושב ומחייך. הילד שלי לא שואל מה נשתנה הלילה הזה? אי אפשר להמשיך. מה עושים? קפלו את השולחן. קפלו את השולחן? כן. למה? הוא לא שאל מה נשתנה. קפלו את השולחן! קפלו את השולחן! טוב, הנכד אומר לסבא, סבא, מה שאלתי אותך? מה אתה עונה לי? אומר, מה שאלת אותי? איך נשארת לא כופר אחרי השואה? אתה מספר לי סיפורים על הרבי מבלז והבן שלו? אומר לו, רגע, לא סיימתי. כן, אבל מה זה צדיק? מה זה קשור לצדיק שם? אמר לו, שנייה, נכד האהוב שלי, אני ראיתם בדור הזה, אין לכם סבלנות. שמע. אמר לו, אחרי שסילק את הכל, ראה שהבן שלו, רבי אהרון שהיה קטן, לא שואל מה נשתנה הלילה הזה. אמר להם, חבר'ה, הולכים לישון. לישון, לישון, לישון. לעשות קריאת שמה, לעשות שמה על המיטה, שקרא שיד שם, לירדם, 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 יאללה, מספיק, הילד הזה לא שואל, אי אפשר להמשיך את פסח. אי אפשר להמשיך את האגל, אי אפשר, יאללה, לישון. ואז, היה איזה רגע אחד, שהרב הצדיק, הרב דוב יששכר מבלז, שואל את הבן שלו, אהרון, אהרון, רבי אהרון של אבא. כן, אבא. אמר לו, תראה, ראית מה קורה פה עכשיו? אמר לו, ראיתי אבא. אמר לו, ראית שפינו את הקערה? אמר לו, ראיתי אבא. ואת הצלחות, כן. ואת הסכום, כן. ואת הסלטים, ואת האוכל, ואת המפה, ואת השולחן. ראית שהכל התקפל? הוא אומר לו, כן, אבא, ראיתי. מחייך, אומר לו, תגידי, מה אתה מחייך? אתה לא רואה שהיה פה שינוי? הוא התחיל לרמוז לו. אתה לא רואה שמשהו פה השתנה? משהו חסר? אומר לו, נו, נו, ו... אומר לו, אתה לא שמת לב שמשהו פה לא כסדרן? אומר לו, נו, ו... אומר לו, אז למה אתה לא שואל? אז אומר לו, אבא, תראו מה זה, רבי אהרון שהיה קטן. אומר לו, אבא, מה זה מכובד שאני אשאל את אבא מה הוא עושה? הרי כל מה שאבא עושה, עושה טוב, נכון ולטובה. אני יכול לשאול את אבא שלי למה הוא עשה את זה? אני יכול לשאול אותך, אבא, למה סילקת? למה פינית? למה אהבת? למה הלכת? למה נעלמת? אני יכול לשאול אותך, אבא, זה הרי חוצפה. אומר אותו סבא לנכד, הספיק לי הפעם הזאת וליוותה אותי הפעם הזאת כל שארית חיי.
לדעת שלא משנה מה אבא עושה, הוא יודע מה הוא עושה. לא משנה את מי הוא מפנה ומתי הוא מסתלק ואם הוא נעלם ולאן הוא הלך, הוא יודע למה הוא עושה. כי אין דבר כזה שהוא עושה סתם, אין דבר כזה לחינם. כל מה שהוא עושה הוא לטובה עושה. מאותו יום הוא אומר לו, שהייתי אצל הצדיק הזה, הרגע הזה, המומנט הזה, נזכר לי וחקוק לי לנצח. מאותו יום אין לי שאלות על הקדוש ברוך הוא. כי המשפט הזה שרבי אהרון מבלז שואל את אבא שלו, רבי דוב יששכר מבלז אומר לו, אבא, אני יכול לא לחייך? אני יכול לשאול שאלות? בן שואל את אבא שאלות? בן סומך על אבא שכל מה שהוא עושה זה נכון. ליל הסדר הזה מלמד את עם ישראל שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובה. כל מה שהקדוש ברוך הוא פועל זה לטובה. גם אם נראה שלפעמים הקדוש ברוך הוא מסתלק, גם אם נראה שלפעמים הקדוש ברוך הוא לא כאן, ואפילו באסתרה, שבתוך האסתרה נמצא השם יתברך. עם ישראל נמצא בתקופה קשה, קשה, קשה מאוד, שנאת חינם, שנאת אחים, שנאה מטורפת אחד כלפי השני. אנשים מדברים לשון הרע אחד על השני, מכפישים אחד את השני. אנשים הורגים פה אחד את השני, לא מבינים אחד את השני. מה הולך פה? השם ירחם. אנשים נוסעים לעבודה, נתקעים שעתיים בפקקים. מה, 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 מה קורה פה היום? אתם נהיינו עם אחד, איך קראנו במגילה, עם אחד מפוזר ומפורז ומפורד ופרודים ומפוזרים ולא ביחד. וכל אחד יש לו את המחנה שלו. זה כבר לא 127 מחנות או מדינות. הפכנו להיות 127 כל אחד מפלגות, כל אחד משלו, כל אחד לשלו, כל אחד לעצמו, כל אחד עם עצמו. גועל נפש אחד גדול. גועל נפש אחד גדול. אמרתי, השבוע הזה אין שיעורים, גם לא פרסמנו לוס שבועי כמו כל השבוע. לא היה אמור להיות שום שיעור, היה אמור להיות שבוע של חופש. היה הכנה לפורים, דרשנו שיעור אחרון ב... סודאי בחולון במוצאי שבת מול מאות אנשים. שיעור מדהים, הכנה לפורים, זה היה השיעור האחרון שלי. אני יום ראשון הייתי כבר בחופה וקידושין וכל מיני דברים של יום שני, המגילה, אחרי הצום, ואחרי זה עשינו סודאי עם החבר'ה, יום שלישי כל הפורים הזה, יום רביעי אתמול היום הולדת לבן שלי ליד, היום חמישי, אוריאן הצרור, נכון? היא ביקשה את השיעור הקודם להעביר אותו ליום, כן, והייתי אמור להיות בשבוע חופש, אבל היא כל כך אוהבת את הארגון, היא כל כך תומכת בנו תמיד, היא כל כך עוזרת, היא כל כך, שאי אפשר היה לסרב להגיד לבן אדם כזה לא. אז בשיעור היחידי שלי השבוע אמרתי, טוב, שיעור יחיד שלי השבוע, השבוע הבא בעזרת השם יום ראשון אני חוזר לשני שיעורים, שלוש שיעורים ביום. אמרתי, טוב, לפני שאני חוזר, איזה שיעור הקהל שלי שלא שמע שבוע שיעורים צריך לשמוע? אמרתי, אם הוא שמע את האחרון פורים, היום הוא ישמע פסח. אבל מה זה פסח? פסח זה הקדוש ברוך הוא פסח על דלתות ישראל. פסח, הקדוש ברוך הוא פסח עלינו. קדוש ברוך הוא פוסח, אבל אנחנו אסור לנו לפסוח על שני הסעיפים. שעם ישראל פוסח על שני הסעיפים, שעם ישראל מצד אחד הולך לכותל ומצד שני עושה דברים אסורים, מצד אחד הוא לא אוכל אם זה לא שחיטה חבורה, אבל מצד שני הוא אוכל את כל החברים שלו, מה זה שווה? מה זה שווה שאתה בודק מה אתה מכניס? אתה לא בודק מה אתה מוציא. מה זה שווה שאתה כל היום הולך ונותן צדקות לאנשים, אבל מצד שני אתה מלשין עליהם לעירייה ולמס הכנסה וגומר להם את החיים? מה זה שווה? תראו מה קורה לנו היום. זוגות, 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 זוגות הולכים. זוג אחים, עוד זוג אחים, עוד זוג חברים, עוד זוגות. כל התמונות שאתם רואים של הפיגועים והנרצחים והמתאבדים והגבר רצח את אשתו והתאבד. ואתם רואים זוגות, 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 זוגות. איך כתוב בגמרא? 12,000 זוגים. טוב, תכתוב 24,000. למה אתה כותב לי 12,000 זוגים? המדרש אומר 12,000, היו 24,000, יש כאלה אומרים היו 48. יש כאלה אומרים 24,000 זוגות. אבל למה אתה מכניס את המילה זוגים, זוגות? למה זוגות? להגיד לך שאם אנחנו זוג, אם אנחנו פרד, מה שווה הזוג הזה? אם אנחנו ביחד אבל לחוד, מה שווה הביחד הזה?
אם אנחנו שותפים שורגים אחד את השני, למה שותפות? אם אנחנו בעל ואישה שמצערים אחד את השני, למה בעל ואישה? אם אנחנו אחים, שני אחים, שכל היום אחד נלחם עם השני, למה אנחנו אחים? אם אנחנו חברים שלא חוברים, אז אנחנו חרבות, לא חברים. אם אנחנו כל מה שנהיה זוג, ולא יודעים לפרגן אחד לשני, אז למה הזוגיות שלנו? למה החברות שלנו? למה השותפות שלנו? אם אנחנו ביחד ואנחנו לחוד, למי צריך את הביחד הזה? לכן כתוב זוגים. ללמד אותך שתהיו ביחד. לא שווה להיראות ביחד, שווה להיות ביחד. מה זה שווה של חברות, אבל לא אכפת לנו אחת מהשנייה? מה זה שווה לנו? שאנחנו לא דואגות אחת לשנייה. העיקר להגיד לי חברה שלי, חברה זה לא חברה. חברה זה זאת שחסרה. אני ראשונה להיות שם ולהשלים לה. אני, אם היא מצליחה, אני ראשונה לפרגן לה. ואם לא מפרגנת לי, אז היא לא חברה שלי. אפילו אם נקראת הזוג הבסטית שלי. בטח לא בסטית. כל חג הפסח, ללמד אותנו לא לפסוח על שתי הסעיפים, לא להגיד בפה שמה ישראל השם אלוקנו השם אחד, אבל כל משהו קטן שעובר עלינו ניסיון, אנחנו נופלים וכופרים והולכים ומשתגעים, הולכים ומוציאים את הכיפה וזורקים ומשתגעים ומתאבדים. אז איזה אמונה? איזה שמה ישראל השם אלוקנו השם אחד? אם הוא אחד, אין עוד אחר מלבדו. זה מה שהבין אותו זקן. שכל מה שעושה השם לטובה עושה. כי ילד לא שואל את אבא שאלות. אין דבר כזה אצלו מה נשתנה. גם אם השתנו דברים, אבא יודע מה הוא עושה. קהל קדוש. אחד הדברים שעם ישראל צריך להתחזק בו בימים האלה, במיוחד אנחנו פה נתניה, זה להתחזק בדבר אחד. אחד, לא משנה מה קורה איתך, מותר לך שיחב לך. מותר לך שכואב לך. מותר לך שמציק לך. מותר לך גם להתאכזב. אבל אוי ואבוי, אם תכפור ותחשוב שזה לא לטובתך בחיים. גם הכאב, גם האכזבה היא לטובתך. תזכרו את זה כל החיים. מותר לי לכאוב. מותר לי להתאכזב. אני בן אדם, אני לא מלאך. שלא יספרו לכם כל מיני סיפורי, המצאות, בבות. היום לצערי יש הרבה תורות חדשות, שהרבה רבנים הביאו. אין לי מושג אם זה לא יותר גרוע מתורת ישו. אין לי מושג, רבנים עם שמות, שהפכו להיות עם תורה חדשה שעוד לא נבראה ביקום הזה. מצער מאוד לדעת ולשמוע, ואני אומר לכם, בתור אחד שהשתבח שמו לעד, באמת, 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 לומד מהטובים ביותר. למדתי מהטובים ביותר, לומד מהטוב ביותר היום, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. ואני אומר לכם, אני לפעמים בא בשאלות לרב שלי, ואני אומר לו, אדם זקן, ואני אומר לו, תגיד לי, זה הגיוני? זה נכון? מה, רק אני חושב שזה חולני? אומר לי, לא, זה חולני. רבותיי, אתם יודעים כמה היום צריך זכות? את מי לשמוע? כמה צריך זכות? את מי אני שומע? כמה צריך זכות כדי שזה ששמעתי אותו, הוא לא יהיה הנחמד לי והמתאים לי והחמוד לי, אלא המחדיר בעירת שמיים להיות טוב יותר לסביבה שלי, לקדוש ברוך הוא, ופחות רע לבני אדם ולשם יתברך? כמה צריך להתפלל על זה שאפילו זה שאני שומע אותו, יהיה שאני שומע אותו ואני מקשיב לו, וזה לא יהיה קול של נחש, כי נחש זה אותיות, אם תיקחו את האותיות נחש, עוד אחת אחורה, יצא לכם מנחש, יצא לכם זמר, ומזמר יצא לכם קול. לפעמים בקול של בן אדם, הוא יכול להפיל אותך לחטא הנחש. כמה צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי, לשמוע מאדם ראוי, וירא שמיים שתחדור בי יראת שמיים. כמה אנחנו צריכים להתפלל לזה שהשיעורים שאנחנו שומעים יהיה בהם מסירות, נפש עצומה. כמה תפילות רבי נחמן כותב בליקוטי מוהר"ן. כמה תפילות אדם צריך כדי למצוא מישהו ראוי לשמוע ממנו תורה. כי בדור הזה כמה צריך להתחזק ביותר באמונה תמימה, באמונת חכמים, באמונה, אמונה, אמונה, אמונה. כל הפסח זה אמונה. הרב אליהו לופיאן היה משגיח של ישיבת כפר חסידים. זה היה,
קודש קודשים. ברוסיה, אני לא יודע כמה מכם זוכרים, היה את ניקולאי הראשון, היה צאר רוסי. הוא גזר את גזרת הקנטוניסטים. זה היה לפני איזה, אני חושב, 1827, משהו כזה, נכון? זה היה משהו כזה לפני איזה 200 שנה בערך. גזרת הקנטוניסטים. מה זה הגזרה הזאת? אתם יודעים מה זה הגזרה? שמעתם עליהם פעם לגזרה הזאת? לא, זו הייתה גזרה שלוקחים ילדים בני 8-10, חוטפים אותם לצבא, בצבא מאמנים אותם להיות חיילים, ושם מלמדים אותם את כל הכפירה, אין יהדות, רוסים, קומוניסטים, מלמדים אותם להיות גויים לכל דבר, אין דת ואמונה, כלום, שום דבר. בסוף אחרי 20-30 שנה, בגיל 30, הכי טוב, 40-45, הם חוזרים הביתה רווקים, אחרי שטיילו עם גויות ועשו שטויות. איבדו את הדת, איבדו יהדות, איבדו אמונה, אין השם בעולם, חס ושלום. זו הייתה אחת הגזרות הקשות ביותר שידע עם ישראל. והייתה אישה אחת, מספר הרב לופיאן, שהייתה אישה אחת, שהאישה הזאת הייתה 15 שנה מורכבת בנים, עד שאחד הטובים שברופאים ברוסיה אמר לה שהיא עקרה. ביום שאמר לה שהיא עקרה, היא התחילה להתפלל בחוזקה, הייתה לה יראת שמיים עצומה. עד כמה יראת שמיים, לא תאמינו. אחרי 15 שנה של עקרות זכתה ילדה ילד בעולם. כולם אמרו זה נס. לאן שלחה אותו? לבית ספר יהודי. שילמד שמה ישראל ולא הללויה ביום ראשון. ויום אחד הגיעו אותם רוסים, חטפו את הילדים. ואתם יודעים איך הם היו עושים? הרי הם היו חוטפים ילדים מהבית, היו מגיעים ההורים, רודפים אחרי העגלה והכרכרה, והם היו מביאים שתי עגלות וכרכרות, מה עושים? בין לבין לבין זורקים עליהם כל מיני דברים כדי שהם לא ימשיכו לרדוף, ועד שבעצם הם נופלים וקמים ולא שמים לב, לוקחים את הילד, זורקים ילד אחד לכרכרה השנייה, הכרכרה השנייה פונה שמאלה, הכרכרה הזאת, כמו המשחק הזה עם איפה הכדור, מכיר את זה הרב שלום? שהוא שם לך שם באומר חסים 100 שקל, אתה בטוח פה הכדור. הוא עושה לך את התרגיל הזה, כבר אתה שם את 100 ואתה מבין שהפסדת 1,000 שקל כי הוא עבד עליך, לא יודע איפה הכדור. ככה היו עושים. הגויים הם קוסמים. ובאותו יום, חטפו את הילד שלה. ושרץ המורה, אחרי הכרכרה, אז הם זרקו את הילד שלה, בן 10 היה, זרקו אותו לכרכרה השנייה, והכרכרה השנייה עשתה איזה כזה שמאלה, הילד נפל בין העגלה, בין המקום של האחסון, לבין הרצפה, נפל על הרצפה. הכרכרה שהייתה מאחורה עלתה לו על הראש, ריסקה לו את הגולגולת. אחרי 15 שנה חיכתה לילד הזה. הלך הילד. בא אותו מורה, לקח את הילד, הילד מת. בא לרב של העיר, אומר, אתה יודע מי זה הילד הזה? מי? אומר, זה הבן של פלונית אלמונית. אומר לו, אומר לו, מה עושים? אומר לו, צריך להודיע לאמא. איך אני אודיע לאמא? 15 שנה חיכתה לו, זאת אתה יודע מה יקרה לה? אומר רב העיר, תתפלל עליי, אני אחבשר לה. נכנס לבית של האמא. אמר לאמא, שלום עלייך, מרת הרבנית. אמר לו, שלום לכם, כבוד הרב. מה זכיתי שהרב פה אצלי? אמר לה, את יודעת שזה לא חדש שהרוסים חוטפים ילדים. כן, כן, אוי ואבוי, אוי ואבוי, אני יודעת, אני יודעת. שמעת מה היה בבית ספר של הבן שלך? אמרת, לא שמעתי, מה קרה? אומר, היום בבוקר נכנסו, חטפו את הילדים. הם לא דעני, והבן שלי לא שם, נכון? הבן שלי לא חשלום, לא שמישהו, הבן שלי לא שם, תגיד לי. הבן שלך היה שם. מה? כן. השם ירחם, השם ירחם. אני מקווה שהוא לא יהיה גוי. אני מקווה שהוא לא יצא גוי. אני הרסתי ילד יהודי, אם הוא יצא גוי, שימות. הוא שמע שהיא אמרה שימות, אמר לה, אימא'לה,
אני אגיד לך את האמת, הילד מת. התחילה לבכות. אמרה, בסדר, בסדר, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, שהוא לא יצא כבר, שהוא לא יתבולל, שהוא לא איבד את הדת שלו, שאתה מחשב. אמר לה, כן, ההלוויה עוד שעתיים. אמרה, בסדר, בעזרת השם, בעזרת השם. באה להלוויה, מספר הרב לופיאן, אומר אותו רב הירה, היו, הם עשו מניין, הם הביאו את האמא, האמא עומדת מול הקבר של הבן, ואומרת לו, בן שלי, אך בן שלי, איזה כיף לך, אתה אצל השם יתברך, טהור ונקי. אומרת, אבל אתה אבא, תדע לך, אני מודה, אני מודה לך, אני מודה לך, אבל אל תשכח אותי, שהבאת לי בן לעולם, הוצאתי אותו טהור, אבל החזרתי לך אותו, טהור לא פחות. בכתה, הלכה הביתה. אומר הרב לופיאן, עמדה ואמרה לקדוש ברוך הוא, אבא הבאת לי בן טהור, אני מחזירה לך אותו טהור. אומר הרב לופיאן, ובזה היא קיימה את מה שכתב דוד המלך בתהילים פי חט. כותב דוד המלך, אומר דוד המלך עליו השלום, אומר דוד המלך, היסופר בקבר חסדך, אמונתך באבדון? יש מישהו בעולם שיכול בקבר שהוא קובר קרוב לספר כמה אתה טוב ולהאמין בך ביותר שהוא איבד מישהו? אם יש אחד כזה, אומר היוודה בחושך פלהיך וצדקתך בארץ נשעת, אם יש אחד כזה אבא, זה קודש קודשים. ורק בעם שלך יש אנשים כאלה. אומר הרב לופיאן, הייתה צדקת אחת, הייתה כזאת צדקת, יש כאלה צדיקות בישראל שמוכנה, חס שלום, שמעדיפה שהבן שלה, אם הוא לא שומר תורה ומצוות ויוצא צדיק ויוצא קדוש וטהור, אם לא ככה, שלא יהיה כאן, מה עדיף שימות רשע? אם אתה בא לדבר עם אנשים על יהדות, אומר לך, לא, יש פה את הרב שלום אהרונוב, זה אהוב ליבי הרב שלום, אני אוהב אותו אהבת נפש גדולה, אני זוכה להתפלל אצלו בבית כנסת, איש קדוש, איש אהוב, איש אהוב ליבי. והוא אחד הנציגים הבכירים, אם לא הבכירים ביותר, של הארגון ערכים. הוא השתבח שמולד היום, הוא פה לא רק להגיד לי שלום, זה סיבה קטנה, הוא פה כדי שתבואו לכנס של ערכים, ובאמת, תמיד תמיד יוצא מערכים דבר טוב, כי יש שם הרבה ערכים בערכים. ואני רוצה להגיד לכם משהו, אתם יודעים מה זה להחזיר יהודי אחד בתשובה? אתם יודעים מה זה לשמור על יהודי אחד בקדושה? אבל יותר מזה, אתם יודעים מה זה להיות אדם שמוכן למסור את הבן שלו לקדוש ברוך הוא טהור ולא לתת לו להמשיך לחיות חוטא, רשע ומרשיע? יש את זה רק בעם היהודי. אין את זה באף עם אחר. כי עם ישראל זה עם של מוסר נפש. עם ישראל זה עם של מסירות נפש. עם ישראל זה אני מוכן למסור את עצמי למען קדושת השם. איך נאמר לרבי עקיבא? שמה ישראל השם אלוקנו השם אחד, כל חייו חלם להגיד את הפסוק ולמסור נשמתו. עם כל הכוונות לקדוש ברוך הוא, בזמן שסורקים אותו עם מסריקות של ברזל, יצא נשמתו בפסוק הזה. עם ישראל זה עם שמוכן לא רק למות על התורה, הוא מוכן לחיות למענה. שהרבה אנשים הולכים עם גויה. תגיד לו, שים צלב על הגוף. הוא יגיד לך, בחיים לא, אבל לחברה שלך יש צלב. בעיה שלה, שים צלב על הגוף, תהיה גבר, תעמוד כמו הכלב, תהיה גבר. לא, הוא אומר לך, נראה לך מה, אני יושקי אני, מה, אני יום כיפר כי אני, מה אתה, אלברט, אלברט לפני 9 שנים שאני והוא נסענו, 9 שנים אמרו אלברט, 9 שנים וחודשיים. אתה זוכר את הטיסה בטרנס אירו האחרונה שלהם, לפני שהם פשטו רגל, היינו אני ואתה במטוס של 200 איש לבד.
אתה זוכר? מטוס ריק, לא ידענו איפה לשבת. מטוס ריק, טיסה למוסקבה, זה היה ינואר 2014 למניין הגויים, נכון, אלברטוס? נסענו למוסקבה, אני ואתה, אמרו לנו טיסה האחרונה של טרנס-אירו. עשינו להם פיניטו ל... עלינו למטוס, עלייה למטוס, רק רונן שאולוב, אלברט יגודייב. אין עוד עולים למטוס. מטוס אחרון יוצא מישראל למוסקבה, נוחת בבנוקובו, טיסה אחרונה. אני נכנס למטוס איתו, מטוס, לא יודע איפה לשבת, השתבר שם הולד. מגיעים לשיעור במוסקבה, היינו איזה שתי שיעורים ביום. איזה 12 שיעורים בשבוע עברנו שם. אתה יושב עם אנשים, אומרים לך, אל תדבר פה על גויים, אל תדבר פה על גויות, אל תדבר על גויות. אתה בא למקדש של הזה, ספרדים, אל תדבר, אתה בא לאשכנזים, אל תדבר, אתה בא לליטאים, אל דחז, אל תדבר, אל תדשש, אל תדבר עליו. רק על גויות נדבר פה היום. מה יש תבר? עשינו הרבה בעיות, יש תבר כשמול, דיברנו רק על זה. אתה אומר לבן אדם, אתה חי עם גויה! אתה מוכן לשים את הפסל של מריה בבית? לא מחשתו, אני יהודי! מה אתה בא? למה אתה משוגע? אבל אתה חי עם גויה! זה עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? תנא דבי אליהו אומר, והרב שלום אוהב שאני מזכיר את התנא דבי אליהו. אך, על השסניקים האלה, יש להם העקיצות, הם חושבים אנחנו פריירים, לא מבינים, אנחנו רק שותקים, אבל בסדר. אומר, מה אומר אליהו הנביא? אומר, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? עד מתי אתם עושים א', מתנהגים ב'. עד מתי אתם אומרים אבא, ואתם מאמינים באלוקים אחרים? קהל קדוש, יהודי אמיתי, יהודי מאמין, יהודי, זה מוסר נפש. אם אתה לא תמסור נפש, אתה מאבד את הזהות היהודית שלך. יהודי אמיתי זה איפה שקשה לי, אני עושה. זה איפה שאני יודע שהיום... אני אספר לך משהו, אספר לך משהו, מזמינת הערב. אוריאנה צור, אני אספר לך משהו. אני היום הייתי צריך להיות יום צפון. נניח תמיד שאני עושה מולדת לבן שלי, אז אנחנו עושים בערב את המולדת, ובבוקר יוצאים לטיול. ואז הודיעו לי שנכנס שיעור היום בנתניה. כך הודיעו לי. ואני לא ידעתי, בדקה האחרונה סגרתי שיבוא היום רבי אברהם לצלם, כי גם אילן לא ידע, אף אחד לא ידע שיש שיעור. ואמרתי, טוב, הכל לטובה. כנראה שככה הקדוש ברוך הוא רוצה. אין סתם. אנשים יבואו, לא יבואו, יודעים, לא יודעים. אנחנו נעשה את שלנו, נבוא לשיעור. ואמרתי לעצמי, תשמעי כמה הקדוש ברוך הוא גדול. אמרתי לעצמי, טוב, על מה אני אדבר היום בנתניה? אני הכנתי שיעורים, אבל השיעורים האלה כבר סידרתי אותם לשבוע הבא. אמרתי, טוב, אני אקח שיעור משבוע הבא, ואני בשבת אני אשב על שיעור חדש לשבוע הבא, כי כל יום זה עולה בשידורים שלנו, כל יום צריך נושא אחר, אי אפשר לחזור לאותה דרשה פעמיים. קורה שאפילו אני חוזר אותה דרשה פעמיים. קורה כי זה קהל שונה וקהל שכן צריך לשמוע, ועד שיצא אז הזמן מכריח. טוב, תקשיבי מה זה הקדוש ברוך הוא גדול. ויושב כאן או יושבת כאן מישהו או מישהי, שאני לא רוצה להגיד את השם ואפילו לא להסתכל עליהם, שבשיעור האחרון בנתניה, יצאתי מהשיעור, זה היה בצד השני של נתניה, בצד הצפוני, בן פורת יוסף, היה מוצא שבת שיעור, היו מאות אנשים. ואחרי כל השיעור כולם פונים אליי, באו, דיברו איתי. אחד או אחת שיושבת כאן, יצא מאחרי השיעור ואמר לי, שתדע לך שהייתי אמור להתאבד. בשבת רציתי להתאבד. אמרתי לו, למה? אמרתי לה או לא, למה? אז הוא אומר, אני סבתי מהחיים, אני לא עומד בניסיונות שיש לי. אני לא יכול עם הניסיונות, קשים עלי הניסיונות, כבד עליי, לא עומד בזה יותר. תראי מה זה, תראי מה זה הקדוש ברוך הוא. השם ידי, זה היה שיעור על לינה והכנסת אורחים, הכנסת אורחים ולינה. באתי מכפר סבא מוצא שבת לנתניה, זה היה שיעור, נכון? רבי אברהם, תהיית איתי. יום מטורף היה. בן פורת יוסף. אמר לו, תקשיב, אני מבטיח לך, אני עכשיו, אני טס, אני אמור לטוס, אני אמור לנסוע, אני מבטיח לך שאני חוזר, אני עושה שיעור על כיבודו, על אמונה וביטחון. בסדר? אמר לי, בסדר. מתי הוא יוצא? אמרתי לו, אני לא יודע. והיום הוא פה.
לשמוע שיעור על אמונה וביטחון. שהקדוש ברוך הוא רוצה לסובב משהו, כולנו פה בו בעלחותים. שהקדוש ברוך הוא רוצה, אפילו אתה תיפגש עם ארבעה אנשים, ומישהו שם צריך לשמוע את מה שאמרת. כל היתר, בשבילם זה כלום. אבל הוא צריך לשמוע את מה שאמרת, רק בשביל זה נפגשת איתו. ואני ויתרתי על היום צפון, ונשארנו בסוף בבית, ואמרתי, אם אני אסע, אני לא אספיק, ואפילו נחתי בכיף ככה, השתבח שמו לעד. ובאתי לשיעור ואמרתי, הנה, השתבח שמו לעד, ואני מתוך מה שאני רואה פה, האחד או אחת עשרות, כן, שלא יראה, נמצא כאן. ותראה, אתה לפעמים אתה אומר לעצמך, כאילו, יהודי אחד היה בשושן הבירה. אחד. טוב שהוא היה ימיני, אבל היה אחד, יחיד היה. אומר הקדוש ברוך הוא, היחיד הזה שווה לי את כולם. האחד הזה שהצלת היה שווה את כולם. איך אומר הספורנו? זיכוי הרבים ושיעורי תורה, שזה ביחד בה, זה הצלת נפשות גדולה מכל ילד שעומד לטבוע בים. להוציא אותו מהמים, לתת לו לחיות, דבר ענק שבענקים. אבל להוציא בן אדם, שכל יום חי תובע, כל יום חי שהוא מחפש לטבוע, שהוא לא רוצה שיצילו אותו. ולמרות שהוא לא רוצה שיצילו אותו, והוא כן רוצה לטבוע והצלת אותו, זה יותר גדול פי 100. וזה מעלת זיכוי הרבים. יש לי פה איזו הפתעה קטנה בשבילכם. הפתעה קטנה בשבילכם. אפרופו, מדברים על תקופת השואה, מלחמת עולם השנייה. אז אתם יודעים, הגרמנים כבשו את המקום שנקרא צרפת. צרפת. ז'ופו ווו שווה פווה ווו דוז פווה. בכמה זמן כבשו הם את הצרפתים? 6 שבועות. ובשישה שבועות האלה, היה ממשל ויש, זה הממשל אז של אז. הם נכנעו למי? לנאצים. בואו תקשיבו. והצרפתים התחילו, אלברטוס, לשתף פעולה עם הגרמנים, אין ברירה. דרך אגב, הם לא הודו בזה. הם לא הודו בזה אף פעם. הם לא יכולים להודות בזה שהם שיתפו פעולה, אף פעם לא יכולים להודות בזה. עד שהגיע ז'אק שיראק. זוכר אותו משהו כזה? ז'אק שיראק. ואז הוא הודע שאנחנו שיתפנו פעולה, לא הייתה לו ברירה, שמו אותו באיזה פינה ואמרו לו, תודה. אתם יודעים כמה נהרגו בצרפת יהודים במלחמת העולם השנייה? תראו בוויקיפדיה, 76 אלף יהודים. כמות מטורפת. 76 אלף זה כמות חולנית. ואז הגרמנים הטילו חוק. חוק של הגרמנים. מה החוק הזה אומר? חוק הגרמנים. כמו שהיום פה יש חוקי גרמניה. מה היה החוק של הגרמנים, של האמנים, של הגרמנים של זמננו? הרי מה שהיה הוא שיהיה אין חדש תחת השמש. גם מי שחושב שיש הוא טועה, רק השמות שלהם מתחלפים. פעם זה היה שמות כאלה, היום זה שמות אחרים. ויותר גרוע מתוכנו מאשר בחוץ. נהרסייך ומחריבייך, מאיתנו יוצאים לצערי. ואז מה היה החוק? חוק שנקרא חוק זכות חיות. יש זכות לחיות למי? רק למי שעובד. מי שלא עובד, אין לו זכות לחיות. הם רצו שכולם יעבדו. אם אתה לא עובד, אין לך זכות לחיות. אז החוק היה כזה. עבודה שווה אשרת חיים. יש לך אישור לחיות. זה היה החוק. מי שלא עובד, לא שווה כלום. כמו היום, מי שלא עובד פרזית למריצות ולפח. כן? זאת שיטת הנאצים. דומים לנאצים, מדברים כמו נאצים, רק פה מתוכנו. אתה לא עובד פרזית למריצה, למשרפה. אז מה קרה? הגברים התחילו לחפש עבודה, אנשים התחילו לחפש עבודה, שלא יארגו אותם, ישלחו אותם לגטאות, שם ישרפו אותם למוות.
ואז אנשים חיפשו עבודה צנועה, ובדרך כלל עבודות צנועות לנשים של פעם, זה היה מכונות, מתפרות, מקומות של מתפרה, איפה שתופרים. אז כל אנשים ביקשו לעבוד אצל הגרמנים, אצל הצרפתים, במקומות של תפירה, מפעלי תפירה, מפעלי ייצור בדים ובגדים. ויום אחד הגרמני נכנס לבעל הבית הצרפתי, אומר לו, אמר לו, יו, יו, נכנס, אמר, רבותיי, מהיום לא עובדים פה כמו שאתם חושבים, פה עובדים שבעה ימים מתוך שבעה ימים שיש. יש שבוע, שבוע עובדים. ומי שלא רוצה לעבוד כל השבוע, אלא רוצה לשמור את השבת שלה, אני אומר לנאצים פה שאתם לא רוצים לעבוד. עכשיו תענו לי, הייתה שם אחת שאמרה שהיא לא מוכנה לעבוד וללכת להישרף, או שכולם אמרו, פיקוח נפש, דוחה שבת. אם זה מצב של למות, נעבוד שבת. הייתה אחת כזאת? מה אתם חושבים? היה אולי יותר או שלא היו בכלל? נתניה, מה אומרים? הייתה אחת כזאת? הייתה רק אחת כזאת. קראו לה תמר קורנפלד. הייתה ילדה צדקת שאמרה, אני לא מוכנה לעבוד שבת. שבת זה מה זה? זה אוי ואבוי, הרג בא לי עבור אצלי. אמר לה, תלכי הביתה, את לא ממשיכה לעבוד כאן, אני אגיד לנאצי. אמר, טוב, ניתן לה הזדמנות, היא כזאת, ילדה טובה כזאת, ניתן לה יום, יומיים, שלוש, היא תחזור. לא חזרה, הלך אליה הביתה, דפק בדלת, היא יצאה, אמרה שמה ישראל, אמרה, הבנתי, אבא, מסרתי נפש, אני לא מוכנה לך ליל שבת. זה היום שישי. אמר לה, הבעלים, אמר לה, תקשיבי, כולם נשארו לעבוד. כולם באים היום לעבודה וגם מחר. רק את לא. לא תבואי. לא. בטוח, בטוח. אז תזכרי, ניפגש ביום ראשון. אמרה לו, אני כבר מוצא שבת מוכנה. נגיע במוצא שבת. אמר לה, תראי, קיבלתי החלטה עם עצמי, שאת תעבדי אצלי, תחזרי לעבוד אצלי, תעבדי איתי, בלי שבת, אבל תהיה יחידה. אמרה לו, למה? אמר לה, כי את מסרת נפש. הם, לא. את, כן. תראה, גוי צרפתי מה אמר לה. אני מעריך אנשים שנלחמים על הדת שלהם, ואני בטוח שהאלוקים שלך לא ישכח אותך. תמר קורנפלד לימים נהייתה תמר שטיינמן. הרבנית שטיינמן, אשתו של הרב שטיינמן זצ"ל. פסיעות נפש. עד השם, עד התורה, עד הקדוש ברוך הוא, עד השבת. היום אתה אומר, בוא תשמור שבת, תחיה, מה אומר לך? לא, מה פתאום? תן ליהנות, מה ליהנות? בוא, שבת, שבת זה שמירה! מישהו אמר לי, העיר לי הערה, אני מקבל הערות בונות. בונות באהבה. אמר לי, אתה אומר זוגות, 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 תן לי ראיה. אמרתי לו, בעזרת השם, היום שישי, אמרתי לו, בעזרת השם, מוצאי שבת נדבר, אני אתן לך כמה ראיות. כמה ראיות שלא היו לי, הוספתי לו עוד ראיה. בשבת זוג, בעל ואישה, עלו למטוס פרטי. נחתו באמצע כביש, נשרף המטוס, שניהם נשרפו בתוך המטוס זוג. אמרתי לו, עם כל הראיות שיש לי, רק תראה מה היה בשבת, תבין לבד כמה הולך פה זוגות, זוגות, זוגות. זוגחים, עוד זוגחים, עוד זוג, עוד זוג, עוד זוג, רק זוגות. למה? תתעוררו. אין הקדוש ברוך הוא אומר, בעל המסילת ישרים, הרמח"ל הקדוש רבי משה חמלוצת אומר, אין הקדוש ברוך הוא נותן סתירה לאדם, אין נותן לו אלא כדי להעירו. ילד עכשיו לא מתעורר בבוקר, מה אתה עושה? קום, קום. היי, קום, לא נושם, לא נושם, מתחיל לתת לו מכות, לא מכות, נותן לו מכות חשמל, לא מכות חשמל, בוקסים לפנים, מים, למה? למה? מה, אמא כזאת מתעללת בילד? לא, היא רוצה שהוא יתעורר. בן אדם מקבל מכה, מה אומר לך? מת השם. אין מת השם. רבי נחמן אומר שהמתנה הזאת שנקראת מידה כנגד מידה זה לא עונש. מידה כנגד מידה, אומר רבי נחמן, זה לא עונש, זה מתנה. אומר למה?
כי הקדוש ברוך הוא בא להראות לך איפה אתה פגום. במקום שפגעתי בך, שם אתה פגום. כדי שתעורר להבין ששם אני צריך לתקן. איך אני יודע מה אני צריך לתקן? שם איפה שפגעתי בך. בשנת 52, למניין בן גוריון, הרצל וחבריו, וישו, בשנת 52 נכנס דוד בן גוריון למצב של אטרף על היהדות. הוא היה בחיידר והוא נהיה שונא תורה, מי שמכיר אותו, הוא היה אוכל הכל מהכל בכוונה להכיס, והוא גם היה עומד על הראש, סימן שאני מבין הפוך ממכם. זה דוד בן גור. הוא גזר גזרה קשה על עם ישראל. מה הייתה הגזרה? לאבד ולהשמיד, המן הרשע, חשבראש. ומה הייתה הגזרה שלו? לגייס את בנות ישראל לצהל. כן, לצבא ההגנה לישראל. כן, מי שיקרא בפרוטוקולים הפנימיים יבין גם מה הייתה המטרה שלו. למה לגייס בנות? הוא רצה, כשיטת הקומוניסטים הייתה, להוציא אנשים לקרב ולספק להם, אז תראו סרטים של הנאצים בגרמניה, איך היו מספקים לנאצים, לחיילים, את התאווה שלהם להמשיך להיות בקרב, להמשיך להילחם, להמשיך להיות ארורים, סיפקו להם זנות, נשים. בכל הסרטים שלהם אתם תראו קנצלרים, אתם תראו אנשים עם האס-אס יושבים, מעשנים סיגר, ונשים באות לאדם ודברים. אני זוכר את זה שהייתי חילוני וראיתי סרטים. כל הסרטים של הנאצים זה נשים זנותיות, עירומות, באים לחיילים. כל הסרטים. למה? ככה מחזיקים את הגברים, מספקים להם את התאווה שלהם. והוא רצה לספק לגברים את התאווה, והוא אמר שהחיילים שלנו עובדים כל כך קשה, ואנחנו יודעים שהרי הצבא זה קור ההיתוך, שם יש הכל רק לא יהדות. וגם אם זה נראה יהודי, גם שם מכניסים לך את הלא יהודי. אני הייתי בצבא, אני יודע מה זה, אני נפגש עם חיילים בשירות שלהם ואחרי השירות שלהם, ובזמן הצבא ואחרי שהם יוצאים, הם לא יוצאים אותם יהודים, הם לא יוצאים אותם מאמינים, הם לא יוצאים אותם, הם אפילו יוצאים בגדר כופרים, הלכה למעשה, תוצאה סופית. רוב הרמטכ"לים של ישראל, אנטי דת ויהדות, שמאלנים, כופרים, עומדים, מפגינים, וגם מרצים גדולים היום בהפגנות בלילות במוצאי שבת קודש לשם שמיים, שתבח שמו לעד. כן. כל מי כן, זה קור היתוך אחד הגדול. הרי, לא אני אכנס עכשיו לזה, כי זה לא נושא, כי אני מאוד רגיש לחיילי צבא הגנה לישראל, כן? שלא הבנתי לנו, מי שמכיר אותי יודע, אני רגיש לחיילים, אצלי חיילים זה קודש קודשים, לא פחות מאף אחד אחר. אצלי חייל הוא קדוש. אבל הגוף הזה, זה כמו שהארץ אצלי היא דבר קדוש. אבל המדינה הזאת היא לא קודש. המדינה היא לא קודש. הנה, יש פה את העדה האתיופית, שאני מאוד קשור בה. והעדה הזאת, הקהילה הזאת, הקדושה, האתיופים, זה אחד הקהילות הקדושות ביותר שיש בכל העולם, כן? מהודו ועד קוש. קוש זה אתיופיה. והשתבח שמו לעד, האתיופים זה קודש הקודשים. מרן עובדיה מביא על זה פסקים, ולא בכדי הוא כתב עליהם מה שכתב עליהם, לא ניכנס לזה, לא השיעור שלנו. ותראו מה קרה לעדה האתיופית, עם האחרונים שעלו לישראל. וזה העדה עם הכי הרבה אמונה, עם הכי הרבה צניעות, עם הכי הרבה קדושה, עם הכי הרבה מוסר, עם הכי הרבה יהדות שאי פעם אתם חלמתם וידעתם, ואני מכיר אותם באופן אישי, גדלתי איתם באזורים, ואני רואה אותם היום בשיעורים שלי, ואני קרוב אליהם, וטוב שכך. ותראו מה קרה להם. בכמה שנים. אתיופית מעשנת סיגריה, שותה בירות, מתמסטלת, באתיופיה לא היה דבר כזה, תשאלו פה את המבוגרות. אני משקר? היה דבר כזה, אתיופית מתמסטלת, דוגמנית, זמרת, עושה סמים. איפה זה נהיה? במדינת ישראל. במדינה שלנו, במדינת היהודים. זו האמת, גם מי שלא מקבל אותה בבית וצופה בשיעור, מכילה אם הוא נפגע, מקווה שפגעתי בול. אבל זו האמת, לצערי אני אוהב את המדינה שלי, אני אוהב את העם שלי, אני אוהב את הארץ שלי. הארץ היא קודש, המדינה כולה נוסדה לטמא אותנו. ולצערי הם כמעט מצליחים בגדול. אבל שבן גוריון רצה לקפות גיוס על בנות ישראל, היו לזה מתנגדים עד כדי כך שהוא ביקש להיפגש עם הרב מבריסק. והרב מבריסק אמר, יש הלכה בשולחן ערוך. יש בקף ח' עמוד א', בגמרא מגילה, שאסור להסתכל על פני רשע. נחקק בך, זה יכול לזהם אותך, זה יכול לעשות לך זיהום גדול, אתה תהיה מזוהם כל החיים.
זה יכול לטמא אותך, זה יכול לטרף אותך, לשגע אותך, אתה יכול להיות עיר אוי ואבוי. אסור להסתכל על פני רשע. מה ההגדרה של רשע? זה לא השיעור שלנו. אז הוא אמר, אסור להסתכל על פני רשע, אני לא מוכן להיפגש עם הרשע הארור, השונא ישראל הזה. אבל היה אחד, הרב הקדוש, הרב החזוניש, שהיה כבר בין 72-3, והוא היה כל החיים אדם חלוש, אדם מאוד חלוש, אבל אדם אוהב ישראל גדול. היה גדול הדור אז. ואותו החזוני שאמר, אני מוכן להיפגש עם בן גוריון בתנאי אחד, שאני מוריד משקפיים. איזה רמה, לא לראות את פני הרשע. ואמר לו בן גוריון, תראה, אני מאוד מעריך אותך, אתה אדם מאוד חכם, ישבנו כבר הרבה לגביך ודיברנו עליך, ואני רוצה להגיד לך, רבנו. אמר לו, כן. אמר לו, תראה מה קורה בחוץ. תראה איזה אהדה. בחורי ישיבה באו לראות את בן גוריון. הסטייפלר הקדוש. הסטייפלר, אבא של מרן הרב קניאבסקי זצ"ל. שלא לפני כמה היה, היום, אני חושב היום, אתמול, מתי? היה השנה שלו. האבא שלו, הקודש קודשים הזה, הרב יעקב קניאבסקי. היה אומר לבחורי ישיבה, זה מה שאתם עושים במקום ללמוד, תתביישו לכם, באתם לראות רשע על חשבון קדוש? באתם לרשעות על חשבון קדושה? העיף אותם. הרב קניאבסקי היה קודש קודשי. כן, כן, האבא, אבא. השתבח שמולד. יפה. אמר בן גוריון לחזוניש, תשמע, אני אהיה איתך כנה. אמר לו בכבוד. אמר לו, אותי התורה לא מעניינת. אותי לא מעניין התורה. אני רואה הפוך ממכם. היה עומד הפוך. אמר שזה בריאות, הלוואי. הלוואי כל מי שבראש לא יעמוד הפוך, גם היום כמה ימים, זה בהשתבח שם מולד. אמר לו, ושנית אני רוצה להגיד לך, אני חזק ממך. אז החזוני ש... אתה יודע, זה אשכנזים של פעם, זה לא פוצי מוצי. ויש להם היום, השתבח שם מולד, גם כמה, יש את הרב ברוך רוזנבלום, שהוא השתבח שם מולד. הוא מרגש, תוקף, איש קודש קודשים, אני כמה פעמים דרשתי איתו ביחד, כמה פעמים דרשתי לפניו, אחריו, בתל אביב. אתה רואה בן אדם לפני הכל, ואתה רואה קדושה מהלכת, בן פורת יוסף. והוא איכשהו שמע, אני יותר חזק ממכם, הוא הרים את הראש, אמר לו, רק יאמר לי, במה אתם יותר חזקים מאיתנו? היי, אמר לו, אני קובע שאנחנו חזקים ממכם, אמר לו. אמר לו, במה אתה קובע? מאיפה הקביעה? אמר לו, תראה, ביד שלי יש אקדח, מה שלך אין. אצלי יש צבא, מה שלך אין. אני מחזיק מדינה, מה שלך אין. אני מחזיק בעוצמה, אני מחזיק מה שלך אין. אני מחזיק במכונות השמדה, מה שלכם אין. אני הכוח, אני קובע. אמר לו, מה אתה אומר? אמר לו, אני רוצה להגיד לך, מי החזק בינינו? אמר לו, נו, מי? אמר לו, אני החזק. אמר לו, למה? אמר לו, דע לך, ביהדות לא מי שיכול להרוג הוא החזק, אלא מי שמוכן להרג הוא החזק. אנחנו מוכנים להרג. תנסה אותנו, אנחנו מוכנים למות על התורה. אתה מוכן להרוג, אני מוכן למות. יצא והלך. ביטל את חוק גיוס חובה לנשים. תהרוג אותי, הבת שלא תתגייס לצהל. אני לא שולח את הבת שלי למקום שיש שם 1,000 גברים בגיל 18-19, קצינים ועוד כל מיני כאלה שמטרידים ואונסים, אני לא שולח אותה לשם, לא יעזור לך. הבת שלי תהיה בת ישראל קודש, כל כבודה בת מלך, פנימה, לא פנימיה, פנימה. בפנימיה היא לא תהיה, פנימה בבית היא תישאר. ועוד פנימיה צבאית, חגיגות על האיסטר.
אבל אתם יודעים מה קרה לחזון איש מאהבת ישראל? תראו את הפגישה הייתה בשנת 52 למניינו של בן גוריון. החזון איש למניינו של הרצל ובן גוריון נפטר כמה חודשים אחרי. בגיל מנות 73 או 74. למה לקח את זה קשה שרוצים לגייס את בנות צהל? למה הוא נתן הוראה לא לגייס? אבל הם עשו כמה מהלכים לחשוב איך אפשר כן לגייס. עצם המחשבה שהחזון איש ידע שבנות ישראל הלכו לשרת בצבא הגנה לישראל, עצם זה שהבנות הלכו למקום לא צנוע, לא קדוש, לא טהור, לא יהודי, לא מוסרי, לא לחנך אישה להיות אישה, אלא להפוך אותה להיות גבר, במקום ללחם על הבית, ללחם בבתים, או לשבור בתים, ולפרק בתים. חזון איש מהצער נפטר. הרב פרנק ישבו בישיבת מועצה, מועצת התורה שהייתה אז, אמר לבן גוריון, אמר תקשיב יא ארור ורשע שכמוך צורר ישראל, אם תהיה גזרה לגייס את הבנות, אני אתן פסק הלכה שלא לעלות לארץ ישראל, כי ישראל זה הגלות הכי גדולה בעולם, זה הגולה, מדינת ישראל זה הגולה, לא ארץ, המדינה, ואני אעשה פסק הלכה אני אתן שכל מי שגר פה יצא מכאן. הרי אתם, מה אתם הגויים? מה אתם הגויים? מה אתם, הציונים שבנו את הארץ, מה אתם עושים? אתם הבאתם אותנו להיות פה עבדים שלכם, להיות השחורים. כל אלה שכאן, הבוחרים, הקפקזים, התימנים, הטריפולטים, כל מי שבא לכאן חוץ מהם, שעלו לכאן, כולם באנו לפה למעברות. קיבלנו את המקומות האלה, האחד בתוך השני, להידחס. והם קיבלו 30 דונם בגש, 30 דונם במעגן מיכאל, 40 דונם בכל מקום. ובגלל שהיום יש להם 40 דונם, יש להם וילה ארמון ב-40 דונם, המדינה עשתה להם הפרטה, עשתה להם חילוק. הם חילקו את ה-40 דונם, 10 שלהם, 30 לכל אחד לדונם, דונם, דונם. 30 כאלה, כל אחד 10 מיליון שקל, זה 300 מיליון שקל. עכשיו הוא יושב עם 300 מיליון שקל שהמדינה נתנה לו לפני שהוא עלה לארץ, שכולם פה בנו לו והוא ישב, והיום מהשימום הוא עומד עם שלטים ומפגין. משעמם לו. יש לו 30 מיליון, 40 מיליון, 50 מיליון. כל המדינה בידיים, יש לו שטח מול הים, הוא מהשימום כבר לא מעניין אותו ים, אז הוא יוצא להפגין נגד הרפורמה המשפטית. הוא לא מוכן לקבל את זה. לא משנה אם יש פה שמאל או ימין, יהיה פה שמאל. זהו, זה מבחינתו, למה, מה, משעמם לו. הכלב אכל בונזו בבוקר. אשתו עשתה, תשמעו זה, מה יעשה כל היום? מה, יבדוק את הדונמים? מה יעשה? ואז הוא מניע את האוטו שלו על חשמלי, יוצא שם אותו בפינה, עולה עם הניו בלנס שלו שנת 92. סוגר את המדינה, מה הוא צריך את המדינה? נתניה, הלוואי שמהשיעור הזה הבנו והוצאנו מפה את הטופ שבטופ, והטופ היה פה, בשרו נפש על התורה. תמשיכו להאמין בכל נפשכם ובכל מאותכם. תמשיכו לאהוב את הקדוש ברוך הוא בכל רגע ורגע. למסור נפש עליו. אין לנו מלבדה, אין לנו מלבדו. אין לנו מלבד התורה הזאת, אין לנו מלבד השם יתברך. מי שרוצה להיות חלק מהחג הזה פסח, חלק מהגאולה צריך לדעת שהגאולה נקנית בהרבה יסורים. מה היסורים? למסור נפש על השם יתברך, על התורה, על היהודים, על האמונה שלנו. לא לשכוח, לא משנה מה עובר עלינו ומה קורה לנו, גם זה יעבור. ואם קיבלנו איזו סתירה, להתעורר ממנה. כי מטרת הסתירות והמכות זה שנתעורר לעבוד ולקיים מצוות. תתעוררו. אני מקווה שבסופו של דבר ישתבח שם מולד, יצאנו פה מחוזקים. אריאנה צרור, אני רוצה להודות לך על עצם היותך שותפה מלאה בארגון הזה. על עצם זה שתמיד את מחזקת ותמיד חלק מאיתנו. ובאמת להודות לך ולדומייך שאת קיימת וקיימים כמוך, שהארגון הזה בשבילהם הוא קודש קודשים. ובאמת, הוא מתוק, איזה מתוק, הוא חיכה לי בחוץ. והיה כזה, השתבח שמו לעד, כזה ממתין לי. איזה מתוק הילד הזה. השם יברך אותו בכל הברכות שבתורה. כשם שנכנס למצוות לפני חודש. כך ייכנס לחופה ולמעשים טובים. ושם יתברך יקיים בו את השיעור הזה.
שתהיה בו אהבת ישראל, אהבת התורה, תהיה בו מסירות נפש גדולה ועצומה. למסור נפש על יהדותו, על דתו, על אמונתו, על בוראו, ועל כל מה שחשוב לו בחייו, שזה הקדושה, התארה והצניעות של ישראל. שימסור נפש, והקדוש ברוך הוא יחזיר לו בחזרה, כמו שיחזיר לאבותינו בימים ההם, יחזיר גם לנו על מסירות נפש בזמן הזה, ונזכה לראות ניסים ונפלאות, ישועות ונחמות. נזכה לראות במשיח צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן. קהל קדוש, רגע לפני שיוצאים מכאן, אני אשמח לעדכן אתכם בשבוע הבא, בלוז שיעורים שלנו, אז בעזרת השם יתברך, יום ראשון צפת, סליחה, צפת זה פתוח, השני לא. אז צפת, שיעור פתוח ביום ראשון. יום שני זה חופה של אודליה, נכון? יום שלישי, חולון בשעה 7, פתח תקווה בשעה 9, פתח תקווה, אני רואה פה שיעור נשים בלבד. אז מי שרוצה יהיה מעודכן. יום רביעי, ראשון לציון בשעה 7, אשדוד בשעה 9, יבנה זה פרטי. אז ראשון ב7, אשדוד ב9. יום חמישי, הרצליה ב7, תל אביב ב9. לאחר מכן, מי שעודד עוד קצת קדימה, יום ראשון שלאחר מכן, חצור גלילית בשעה 7, נהריה בשעה 9. יום שני שלאחר מכן, 20 למרץ למניינם, אפולה 7, בית שען 9. שלישי שלאחר מכן, שיעור פרטי, ואחרי זה טבריה בשעה 9. יום רביעי, נהריה ב7, קריית ים ב9. יום חמישי בעוד שבועיים מעכשיו, אור יהודה ב7, אשדוד שוב ב9. זה הלוז לשבועיים, יש פה עוד לוז. מי שרוצה לדעת מתי יש שיעורים, איפה, לקבל פלקטים, לקבל תקצירים, לקבל שיעורים, לייבים, שיעורים ארוכים שיוצאים, עדכונים, להיות ראשונים, אפשר בשלושה אפשרויות, שלוש אפשרויות, זה אחד זה טלגרם, לחפש הרב עונן שאולוב בערוץ ולהירשם. האפשרות השנייה זה לשלוח הודעה לוואטסאפ, צרפו אותי שם ועיר, ב-050-632-2263. האפשרות השלישית, להתחבר לקבוצות הוואטסאפ שלנו החדשות, ב-050-90-80-989. זה דבר אחד. דבר שני, מי ש... כן, תכף אני מקדיש, אמרתי, דבר שלישי זה מה שאני... דבר שני זה מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, יש לנו תאריך אחד פנוי עד פסח, אחרון שנשאר פנוי עד פסח, ועד שבועות יש אולי כמה תאריכים בודדים שנשארו לתקופת כל התקופה הזאת. אנחנו ברוך השם, שלושה חודשים קדימה, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, שהיומן בן פורת יוסף, ברוך השם, בלי עין הרע, בלי עין הרע. קהל קדוש, דבר שלישי, אני רוצה להודות לאוריאן הצרור, על הכל, אוריאן, על כל מה שהיא עושה למעננו, וגם בשיעור הזה, שהזמינה אותו כבר לפני חודש, ודחתה אותו ככה בין לבין איכשהו להיום, שזה היה המקום היחיד שעוד אפשר היה להכניס שיעור, כי היא מאוד מאוד רצתה והייתה חפצה בזה. וכל זה מוקדש, קודם כל לילד הבתוק שלה בן ה-13, שייכנס למצוות בשמחה ובאהבה, עם יראת שמיים, שיהיה לו נחת יהודי אמיתי. והשיעור הזה מוקדש גם ל... לרפואת טלי חיה בת? פיבי מיכל. רפואת הנפש והגוף, רפואה שלמה. ולעילוי נשמת האבא, בנימין בן רחל. ולעילוי נשמת רבקה בת לאה. ומשה בן ג'מיל. הקהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, בבית שצופה בנו, או כאן, 052-977-1033. קהל קדוש, נתניה, אלברטוס. אוהב אותך מאוד. הרב שלום אהרונוב, אהוב ליבי, ידיד נפשי. איש בן פורת יוסף. איש... אהוב ליבי. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. שבת שלום. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.